ים שישי, ערב שבת קודש, תולדס, ראש חודש כסלו, פייזרס, ראש חודש כסלו, תושים פייגים. אינכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על חמש. אינכם עוברים כרגע בשידור. בסיום, נתקו את הקו. Auf der Ehre, Schabes, Gottes, Barsches, Toldes, Duschen, Pai, Gimel, Rösch, Gottes, Kislev. Kislev. Schinger, der Riches, in Kislev, mach Schubert, der Kutschuch, und Zaf, der Masse. Der Zerf, in Chöyde, Schies, Vajar, Yoshev, Uwe, Zaknani. Es kommt zu sagen, אז דרך חודש כסלו חניקה, כמזרח בניין, פיל וספחין לפני גשע ורוץ הכנעני, יזעוק כנוך זין, רק בעיניך סבת השם הזה שם מתירה, ובחין לפני אלו ורוי סבלבור דרך חניקה לך, למטה מאסור וכנעי דרן הנזכר, ואלנור דרך קיקנו וחניקה לך. עבד אף הרויף לפי כוח הפועל בניפל, אז דרדלו כוי סמית סמות, גסין את החניקה לך בסדף סזן, אם דם שפטר מקיקת זין, כמזרח זן, להוריד את סילה ולשים חגוד, לצפשטיין עזר לסדרי בשתו. Indem man versteht, dass alles in der Reibe steht, ist Pushet am Medina dem Eiberschen, weil man versteht, dass das Leben geht mit dem Eiberschen, und nicht, was nicht passiert ist. Versteht, dass das Luchef in der Leben auf der Welt noch hier, aber das ist nur im Prekoiz der Reiche. In der Linie, wie viel es ist gewesen, das ist der Tachlis, wie in Zies mit Zerayim, aber noch mehr, wenn man das Ruhm abdisch, mit der Schastai und Chili, ist das Nischadisch geworden, dabke bei der Mitzvies, also wir haben hier Piren, was sie gewinnen ließen mit der Chateva, wo sie uns auf uns mehr angesehen, da in Juni, der Pfarrer gewinnen, aber es ist ein Nest, der Nest hat eine stärkere Spur. Aber die Köln darf sein, eine größere Nest, wie sie es mit Zerayim, bis sie machen alles durch, Schäfer. Aber später darf man sehen, der Nest, sie sehen, gar mit Teva Nest, das alles in der Reibe stehen. Und wie der Chavisaru besucht, der Heilig von den Betuchen ist, als Bus, also weißt, אז הוא גייט בדרך הטר, אבל אוי בר זיכר סיטול אין אייבשטן, נו, אם זה איזה זיכר סזן גיט, את אייבשטן הזאת אכלו ראי בתיש גם בדרך הטר ותניש אין גיט. דנקיד איז מפון כמצים אייבשטן, חפין גרת המאה ספיר הבושר, הוא עושה... דרך אגב, למאס הוא צריך לפצל די אוכפי הבושר, אז אין אתם גיטרופן, ימית כביש ירושלים, תל אביב, אם די מותר מוגל, נפני אקסטלנט, ינס הריכס, אפשר תעתור גד הדרגף, תמיד אבל שם במקן שיקים תציר. אבל פון בניוניני, אין את זרן כמצאים, ירבו שאת אונגה זו קצת מזלם משטרן לזו. את צריכה נגיש לי פמית כוח, ירבו שאת צחוס גדרת. נו, זה טריקנטים, תגנים על התהילים, מגנים על זוג התהילים. אז חבו שאוז מתרדס בגרות. ויות בריכס דר לגיוניהם, אני אתפסה את פילה בבת, שרבו חזר חמאס, אז דוס דה ניקי דה איז דה אייבשטר, דה תכלס פין דה מרב מזנור ציברין יצא מייבשטר. אבל כל זמן ונח נימו, אין זה נגון, שנשמע שרבי דה נשאר לנקוין, תומרס השביש דה ניקי דה פין אייבשטר, את דרגון השלף נשאר צעדת נשקיינו נשק.
לא יש הנפלוס גדולס לבד, אטו לקימי לבדך, בו יש הנפלוס אטו לקימי לבדך. תכלס נורד לצדק, צמקר לצמאי ושנורדים לדומאסס מקושת צמאגית, ברמות חדה וכי לפי למאסס. אוקיי, זוג דה הילי גטוי ראה, והילי טוי לסיצחק מלאבום, אבום הילי לסיצחק. יזרע שזוג ינקה ועשו ואמירים בפרשה. שאת נשדהם שרוסי שי תבואו מועד לסיצחוק, נהיין כבעס ואמיר מפרש. היא דרתקה שבזוי, יספרוס זו מפסיק מתבואו מועד לסיצחוק, יפרוס את הכזו קצת אנשי ין כבעס. כחביל דזוג ורן דקין דפין, פין יצרו בלרום ין כבעס, עובדי מיס מפרצה אין המס, ויצרו בלרום שלו מטעס. יבוסו סברו מועד לסיצחוק, דוסי מחכה שעובדי מתודה אקסטרה ש... שגרד בדפרידיגי שאירם, על המס די זל בקש שיזדו בדפרידיגי פרש הסוחת. פרש הסנוח, איילה טוב הסנוח, אז אני דף שתיים שם חום ביופס, רושת נוח ישתת לקטום. אין, בהם שכפר שזוויה יש, וזאת זל בקש, איילה טוב הסיינקה, ואתם דף זה הרוז כחבר לשולטים. איז נכת טיים בסמטרש בלו יחידי, שכנכת נגרת הזך וסחובס, שאני שרלן אמור גטרח תוך הציר חובס גרת, אבל זה כמו עושה נגד תחתוך, אמור לא בסיש טייטה, בסדר, אוכת נדסו מורי סג'וי. אז פרש סנויח, רט מביגי נויח. דפר, ריפטונוס, פרש סנויח. דו אין פרש סטולדס, רט מביגי יצחוק. עוד שגרת נדפרידי פרש. דו רט מביגי דקינדר, פי יצחוק. דפר זו קטרה שיאנק ואיס ואומר עם פרש. ודול בזכן פרש זו ישב, קייט מנג'ר רט מביגי יאנק, רט מביגי זן לקינדר. יש מאי דה קמס שריף ינקה מריפט סי שיוס פוכן שוקה כן אוטו זאת צווייטע פוסיק שא א קפונן מיום געזוכט דער יסוד וואס דוף קנוזן פון דעם פלוען פון יופס אייסט נאך דער גאנצע שאר אין אין זום באקייט דאס סיס באקייט דאס סיס רוק לזאר יאים ברחמ דיסקה יא טרוגמנט אין דה פוסקים רמוד דער גאנצע זאך אז דו זכר בזוג נזר של ינקף. ועל הזר הוא כנאי סנאי סרוכת. אז יש תאי תקי כי ויצחוק ולא יקול יצחוק. אז אי סבא יש תוך משכן זר אברום, אבל איפה שזר יצחוק אי סטריר. אם מי לדף נמד גשר נזר של ינקף. ועל אני שם זוג סתם נזר, כי נסוכת זן חד ושמי למאי סרוכת, כי לי מבית פי אסף. או בלמה ספיר את נחש הזה, מזוג לזר, ועל סזונגן מפרה פשטס, אז אי סבא יש כזר יצחוק אוכנש. יפנון באספנוס, אבל אם זוג דרפלו, דוסי דה היבר גברתר לחויר עבור מועל דה סיצחוק ציזון אז עבור מתי צחוקי צזמן ואיזה אייסש ואיזה זר עבורם כן אייסש זר יצחוק ואיזה אייסש כזר עבורם כן אייסש זר יצחוק עבור מועל דה סיצחוק יצחוק זה חי לפני עבורם בדרך הזה הבחור כזוג בפשטס ממש אין דיאל לפרשס אין דיאל לדרי טולסון אז תקי בואי פנקלולי מי רייס בני ישראל אם פין בריס בן אבסורם אם מוישה בני ישראל וסיפים בריס בן אבסורם נישט דה פריס בן אבסורם בסיגלן בפשטס נור ותקי וסיזונגן עבירה שברן גדרופ וסיגלן פין אפי ופריאת פין דזיבה ציקי ופן ארון ודנצי שדבחין אפי פריס בן אבסורם אם מוישה בנה ישראל פין דמצא יש בנה ישראל אם דה אלה אנדה יש בן נוח או בדוסי בדרך שם המישל או באמס באמס מירן זכש מסייח אסנור סדור סגדשים אבל מירן זכש מסייח אסנור סדור שום זה גמי פריאת אסור דויר שם היהודם בעד נוח אסור דרך של מנוח ועד אברום, אבל עבד את סיטרח נור דם עשרות שיבי גיטין עומר, זה מה עומר גביס השייחס, כדרך ועד עטוב אליו עשיך ובשולם. אין עבד את סיטרח איך תצדיקים בשם ועייבנם עשי שיילך יקדויים, וסבד אמיר זה זך מסייחס. אין עבד אין איש כנקוב את פרנוח סיזוגן, אז חום ויפ זה נזן עיינקך. נור דפשטיס, תפר שתיית נשאי לטוב לסנור שם חום ויופס. נור דברה שזוג תקי איקר תלסיים של צדיק המסם טוב, נוח איש צדיק תומן. is my diverse guide bedarko er is an kinder aber sein ja gdesh tak vid balatir und sucht neue gesagten ferzig aber man will nicht was es gemein 58 und neue zurück aber man will nicht das mein die ganze klar soll sei ist toll ist nach da andere ist toll ist nach sind ich kein kovet sein ich steht da kein schein toll ist nach schein kommen jufes also das ist nach du sollst es wissen allein später sagt aber jöle neue biologisch sind da alles das also wie ich mal doch biologisch gesagt wie על זה הדרך דו, מבין לי שום ינקה ואיסוף, ועל עבד האיסוף, אייסטקן יש כזה ראי צחוק אוכנש.
Nur die Kakashi wird noch ein paar Schuss bei Jeshe, weil er tolle Sankt Josef, wo dort doch sicher als alle Schwuten werden doch nicht schon versehen Jankov. Ist dort ein Gemüse mit Ziel ein Eile Schelter des Jankov. Weil dort ist kein Kakashi, wo wusste er recht nicht aus den Kindern. Weil die Kinder werden schon ausgerechnet bei Arichis, bei Rashi tut bei Arichis, werden schon ausgerechnet, da ein paar Schuss friert. Ist dort auf dem Tag ein Ziel ein Wort Eile Schelter des Jankov. Das sind die Masse der Historie, was hat passiert für tolles Jankov. Oder tage wie der andere Pschat, dass Josef wusste die Kinder, in ganz klar, so heißen Kinder von Josef. Weil Josef findet seine Räume, wusste alle Jiden noch mal scheitern mit ihm, und alle heißen sehr Janko wie Josef selber. Aber warum wollte ich sie zurück? Sagt Rashi. Leachar Shekur HaKadosh Baruch Shmei, warum achar wollte ich sie zurück? Far et nishga deshini Hashem, ata nishgi kent geboren nicht zurück. מאי לדעלי ישמואל, איז לכל היסר הקינד פן אברהם, אבל אני שנבוא, אברהם זה שני השם, האנדר המנצ'יגנץ. וזה אנדר הברי, אוהבים אוהב שטייט, דוים עם צומאי החיים מדבר ישראל, ישראל לא שנוח לזך. אבל מילי נוכסות גייס נא ישראל, מרד שיתרם סיזם רד פבריס בן עצום, אתה שנוח גייס נא ישראל. אבל כפונים, אז צריך נוחש, סינוחש גלין דרך תגיירס, אם זה מגייר דעת זן השני השם, אברהם זה אנדר נומן. איז מאי לדעו שזה אנדר המנצ'יגנץ. Ich bin der echte Geiris. Der echte Geiris ist gewinnt, wenn er gemacht hat, ist in Hashem. Ich gehe schmul ist zu fahren, aus der Kashim Scheifes. Aber wo haben wir das hier zurück? Und gerät, weil der Eibisch der Tag gewollt, und dann ist in Hashem, kein Kuh, weil er sagt, mein Geir, sondern ich bin der selber Mensch. Ich hitz von ihm, zusammen mit der Chateo. Weil Thomas erwartet der Eibisch, der kann machen, dass in Hashem auch hat. Aber Thomas ist wirklich der Chatei, weil er wird Probleme, wenn man es ruhig, wenn man nicht ruhig. Also ist der Schiene Hashem, heißt es, wie ich bei der Chatei, was andere Masel, ist sie bei der Chamasel, und der Chatei, wie du siehst. Du, Racha, al dai, shakus, wakus, vizor, ben Avruom, ist gar kein Römer, Avruom, weil das ist, wie ich höre zu einer Dorm, wenn man mir das Apostel, ich habe kam, ich habe schon Avruom, wenn es Avruom, wenn ich, na, ich habe das Buch, jetzt auch, lasst, ich habe das Buch, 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 Wir suchen doch als Yitzchak ben Avruom. Aber sind doch gewähnt der Lezuna, oder? So haben wir den Fakt begewehen. Wir suchen, dass du Aides Avruom in der Sitzung wegen dem, weil er auch selbe Zier wie ihm. Yitzchak hat auch gekriegt, dass er wie Avruom. Ist du, ich doch ein Zahn zu sagen, im Endrisch. Nur, dem muss er auch gekriegt, dass er wie Avruom, da gewohnt ein Problem. Ob man doch nicht gewiss, wer ist Avruom, wer ist Yitzchak? Ich du gewohnt der Nes. Also der Ini Physik, ne, dem ist gewohnt. Avruom hat gerade selbe Zier mit der Wasserbrot, wie ein älterer Mensch. Und jetzt so dieselbe Ziere mit der schwarzen Bruder oder was. Also wer ein Mensch. Nur ganz ehrlich ist es vor, wenn man mal der Bechili in der Mini von Yitzchak und Avruom, Avruom, weil das Yitzchak. Und wir sagen, dass wir alle Teile des Yitzchak und Avruom, das geht also wie der Aflut und Yitzchak und Avruom, das geht zusammen. Wegen dem, was man auf jeden Fall gedacht hat, ist Avruom, weil das Yitzchak. Und der Yitzchak ist der Yitzchak und Avruom. Jeder einer weiß selber, dass er sich zu einer Wohnung gibt. Bitte gesungen, dass sie zurück in der Heiligen Wohnung. Ganz ehrlich ist, wenn man meint, dass ich das durch die Zurück, dass sie gewirrt, wo das Kind für eine Wohnung für eine Habe. Ist du verkehrt, aber wo meint es die Zurück? Gewirre, was ich kind von habe. Ist du, Yitzchak, und warum Gewirre, was ich kind von habe? Ah, das ist doch selbe Sache. Das ist der ganze Rechnung, wenn man meint, was ich schon in der Wien. Weil ich, Yitzchak, und warum ich schon, bekachte es rück, was ich hier der Raum, und warum, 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 אשר ולמה, אפילו יש שתי אינטרנט של זכר הזוי, איזדורת ומכם איסטנו מחשב, דף מציל להגיד לנקוף, אין איסטנו מחשב. וזו אשתים תסתכל, שערי כשבוע, והוא אמר מרי, ונסבר עשר שנוי ודריבקה, ויצר כל בן אמר מזן שינות, שרבה פרק מהיסור, כשמש משנה, וגיצר כת הקיץ, שיצרו, אמר מזן שינות, ועסקים לא יצר שינוי ויצר, ועסקים כבר נקשמה, יצר שינוי ויצר, ועסקים כבר מזן שינות, ופרק נוי דריבקה, יצר שערי לבי, כמשינו בנוס. תחשב מזה הפושט, אז, ון, פימי יצחוק, יגיבורן, ון, יצחוק יגיבורן, זה אלגי ונאנציק. ist 94, bis sie weg war in der 27, ping 37 Jahre. Ich weiß nicht, ob der Akkaide damals gewinnt. Ist bei der Akkaide jetzt sogar in 37 Jahre.
is ik kim tos der gasen dat in dem sie sich doch geboren es kim tos sie sind ganz in gewein bei der gasen am meide von drei jahr sie ganz sich bei der hatel der us mit dem us ganz sich bei der hatel is sie gewein der große meide in gelungen gewachsen mischlen brochen so gas das sind bei der hatel weiß nicht bei der hatel Sie sieht sich auch wie 40 Jahre von der Trasse gehabt mit Tieren, sie ist auch wie 3 Jahre. Was passiert in Meile, hat das Kind von der Trasse nun gleich, aber vor 3 Jahren heißt nicht Rio Lebier. Für 3 Jahre heißt nicht Rio Lebier. Ei, bei der Teva, Scheich. Das ist hier, bis 3 Jahre, es ist ein Luchas. Bis 3 Jahre ist kein Rio Lebier, für 3 Jahre ist ein Rio Lebier. Die Trasse gehabt mit Tieren. Was passiert in Pabla, noch heißt du, וכי עדיין לנכתה שבאז רושי לוחס דוד פדנום, אלא אגד שוכה שעז באז רושי ואחוז רושי מוכן מהם שוכה שביום במסע. פרבוס פרקטין שדקרה שדקה שבטול דס יצרו בן אברום, וכי עדיין לנכתה ואז יצרו כזה יום בן אברום, אוקיי, אברום מועד דס יצרו כסטפי אמפות, אבל יצרו בן אברום עושה נשפי אמפות, הוא דף לזום יצרו בן אברום. יזלוב את צווי את הפשעת כי כן השתים. למה בעצם אז יצרו בן אברום, בן אברום מועד דס יצרו. אבל הקופון הוא קצה קשה, אם אתה שם מייצינים, אבל הקופון הפרק דורה שידע אין לבייס דוח, מה אין לדור אותי לסע קובט? סע קובט, זוג פלונס, נוח המון, נוח המון. אבל זה צריך שכן קובט, זה צריך שכן קובט. אם פקר את זה, בהם יש מסייחס, יצרו בן אברום, זה מסייחס זה אברום, אבל ריבקי צריך שמסייחס זה בסייל. אם הוא דווקא נסיב לך, זה נוח המון, נוח המון, צריך שכן קובט. אבל פקר את זה דורה שסתק יהיה הקובט, במקום שלא תשיב יום דם נהג את שבוחה, שאוי סבס רוש, שלא קראתי זה זה, דאר לזכם שגר בפרידי גשירן, בסטם את חוכן, הגית הגיינט, בוית כמרוכיות, דאר לזכם. דאר לזכם הייתה כפשט, עבדתי את הפשט בסך פרובלם. פשטתי, עדי מהם שגרת, כל פידו בסמדך פנימה. עם המיילה, מבייס דוכניש. דאף מקיקי בארד הטאט, ואיזה נדברידרס, ואוסה גיינט זיוויינט, ואוסה מויזס דור תדעו, ואיזה את החברה. Aber Thomas ist gelungen, sie kennen ihr allein, aber der dickere der Kern. Ihr verkehrt, aber die weiß, dass sie sehr ehrlich sind. Ihr denkt, sie das verkehrt ein Plus. Also, ihr sagt, dass ihr Brüders, in der Ordnung, dass ihr gegen, in sie ist auch so, dass ihr Frieden ehrlich ist, verkehrt mit dem Köln, sie bei der Tilo ein, und sie noch eine Sache stärker. Weil der Mensch ist Frieden wegen dem, weil er erotisch, weil er noch nicht erotisch, kein Internet, er kann mich aus dem Schuhen, das ist ja auch mehr. Kein Sahn, ein Rieh, als hier in der Internet, gerade Schule, oder wo es kennen, Aber einer, der sich Kind findet, hat schon alles gesehen, er weiß alles. Ich finde, deswegen hat gesagt, das Schleim ist für ihn, Schumai mit alles, ist verkehrt, ist er eine Sache stärker. Aber wenn ich es mache, nicht kann Kindzen. Da fahre davon 80 und sich nicht rein in alle Plätze, wenn ich schon gleich mit dem Internet. Aber er war der einer, der sich Kind findet, in hat sich so im Maschen gewinnt, in Schumai, in der Pschat ist er dort gearbeitet, wo sich beim Kämpfer bei der Tschüge haben, und er ist eine Sache stärker. Das ist nicht kein Mitzvah, sondern Schumai Limode. דיזוק מתק, עברתי לכתחילה דף מתק דר לזכן. אבל למעשה המסליח בין הרופציה גם נציבוי דיק זנזיך עליין, איזן דגרוסי ירשמיים שנשבנים צבח לר. אפילו זה קים כנזר משפוחה, איז עברתי דוזוק תפסיף ירשמיים דוס נחסך שטרך. איז מיין דוס תפשט דוס מזוק דר לזכן, מזוק דוס נשברה מינוס, נמזוק דוס פרה פלוס, דוס את דקו ודירה. דוס את דקו ודינזר. וס דפשט איזה ועד איזדו עם יונים וסיפיר צריך מהשמיים משדיחים אותש כאן זה נוסע איכל וסיקים תמול גרויס נשום אז כידיע זה ואין פחה פדורת אם זה צדיק עם וייס נפר אום לאובן עם פח הזבל ומדפנים את הנשום אז פין די אימו אז דגרס את הנשום אז פין די ולד וזה גם אין פבוף מוזעים את דקוי חסה קישה ועתימה אם זה מסיר גן צדוס חפ אם אתה דרגן הרוס ממה זרום בין הדגמישי כאני עזר מגנצי ניסים קפיץ וסבר וחילי צהרוס תמריבקה. אינקה ודגמיס תרניינקה נעזה זכס ער עליין ודגמיס גיין נזם לו פשבר זו נריפה יומו הרוס סינמטיק נרוכל ותיק נדעי. יצחק אותך שכן תרוס לפני הצסור. זל הזיקים אמצעים אגבים בדרך מי שצריך את הרב שיבוא אליו אבל בדרך כלל דף נעליים פשוורץ ונצימח דל התיקינים. נסתה כתוב מדר של תוכר בנקטור לחסרות שידיחם לדרך השידיחם, ושידיחם פנדרך אבזר זנעליים, נסידו שידיחם דרך אישור ושיגה את בדרך כלל עסקים צידמן, שישיגה את דור דלתון וכי, סידו פשידן עניון.
bei den 37 Jahren lässt uns jetzt noch durch die Eltern. Aber wenn man jetzt schon über die 80, dann ist es schon anders. Aber wenn man das über die Friede geschirren, und dann denkt der andere, rasch im Paden herum, als Schem Schnei Aram heute, das ist doch dort in Kurdistan. Aram Narayim, Aram Zöker, das ist Paden, du bist schon sehen, du bist ein Paden, du bist schon von Apo. Und jetzt bist ein Paden, du bist schon von Asude. Du bist schon Yishmuel, du bist schon Yishmuel, du bist schon Paden. Und dort in dem Paden herum, dort hat gewohnt herum, Wini, sie machen jetzt an die Klippe, in später Moshe Rabbeini, sie machen jetzt an der Klippe von Bilom, sie gewohnt auf demselben Platz, irgendwie der Einige, der Mamschich, Darko, der Ruf von dem Lumen. Aber Kapunem, ist bei ihr, Yitzchok, der Rebot, schon gerät ein, bei ihr, Elu, Schilzah, leider, leider, Yitzchok, ich meine, Abuch, Afifer, Zekir, oder gewinn, Cheshmoin, ist, was sie gewinn, was an Schiedich noch, ich gewinn, geboren, ich kann Chast, und Friert. Bekachte es Rivko. In der Wadde, wenn es anzog, der Ferzi, kiegt mich, wenn ich über alle Sachen, Pugim, wenn ich kann Pugim, Azatata, viele Azatata, Zahru, Shivu, Besiel. In viele Azatata, der ärgste Brüder von der Welt, nur in Aram, Yoyis Yisrame. Mit Partner rum, der andere Sache ist gesucht geworden bei der 18. Aber so, man geht darüber, der 20er, das steht in Periode, in der Studie, alle Sachen. Geht darüber, der 20er, sucht das auch, man immer noch viele Amisse, immer noch Patsunen von dem. Und man kiegt nicht, dass sie zieht im Jod, dass sie zieht im Nisch. Man kiegt, dass sie zieht ihr. Weil sie hat sich kein Pchir. Ob sie zieht ihr nicht, hat er gar nicht helfen. Aber ihm darf nicht ziehen. Viele sind nicht kein Schein, es zieht ihm nicht. Aber ich habe es darüber, der Gil von 20, sucht der Periode, in der Studie, alle Sachen. Und man sieht, bei Chisch, was hat nicht gezeugen, der Appetit gibt mit dem Essen. Alle Sachen gesucht geworden, man geht daran, man hilft, ich dich in Beachtsen, was der Gatrile davon, der Gatrile davon hast du Beachtsen, im Megen sich in zwei Uhr, sag, was ich schein, was ich zitte, mit der Däume. Aber wenn ich bis der Rippe der 18, ich da alle Sachen nicht gesucht geworden. Wenn ich bis der Rippe der 20, nicht gesucht geworden, alle Sachen. Was ich schreit, als er scharfe Krulle von Tipa Chicham, sondern ich weiß, nicht gesucht geworden, alle Sachen. Normal, ich tue das Seider, alle Wei, wenn wir kein Gein mit der Schiette Samara, der Schiette von Pekuhus, נחום של מיקרו, אם בדצן יוזר מכן, אפילו גורן שכן לא גנץ תנח גיד כן, וסלידה לידה אנטי גצעת, ודחרי די שאידן, וזה ממש בירן במרץ, אם דה אלף בייס דה תנח, וזה אלף בייס ונעית. ודן לקו סחיסם, שגילן אותי, אין הגלגילים. אפילו סגרן סיבס עם פרובלם, פרוס מצמון, שגילן אותו, אבל דה סיבס של נווי גן, אין דף מדער שלך, לוואי ומכן הזוי אמפיון, פיפינה בדצן יוזר, גורן שלנו לא תנח. In fin de 10 Jahre bis der Mishnah ist, gönnisch lernen nur Mishnah ist. In dem sagt man, der Jesuit ist für Teresh Parfait. In Dacke, erst bei der 15. von sich anlegen, in Jumas hat sich passieren, gönnisch, in lernen fin de 15, ohne man vielleicht nicht auf dem Seid, oder mehr zu Shem, wenn ich um allein nach Heide, mehr zu Shem, bei der 15. von ohne, eben lernen darf er jemi. Jeden Tag darf er jemi, in Fratik, Shabbos, Yomte, Ben Azman, Mal Amol, in dem sagt man, Zantra, Melech Achum, in Lernus. In Taket bin Schmoynes, Rebechippe, unkan alle, Mishigas, Musaran, viele in der Chsidi, Schere, no bin Schmoynes, Rebechippe, Kepschit, unka Chochmes. In Ben Esrem Lirdes, in Farbe 20, ich gehe in Zawa, in der Rieden, lachte aber alle raus, drin von Zawa. Aber viele, die was gehen, jo, sie dachte, dass man, wer sie geht, in ich Farbe 20. Also man gewohnt bei der Chateur, man geht sich in Zawa, in Ben Esrem Lirdes, ich kann Panus, in ich Farbe 20. Wenn sich Lerd gebringt, ist vor ihm, אמר תמול גבין דסיידר, ותפילו מה שחסנגת, או פנוח גסן קסט פה דהלטון, ונוח גסן גילרנט, ואחתר גילרנט דף היו עם המטלס, ארש פה דסונציק, היה פסחם פרנוסה, צבא, ורסי דף גן. אין מידם דף היו עם הזממם של בזין את הסונציק, וסתגרסת הצלוח הפן המן, שסתגרסת את תו וכנגד את הסדף היו. יחיד צפידים, דוד אלן יונם, זה הפרסטן לפרשת השוויה, מה עושה את הזמן, וחילי וחילי יהיה דרנה. כן, הלוחס. אוקיי. is arade mit ben abu im shun und ich gesucht geworden pugim kim tenazashti tenazashti da alle sache gesucht geworden fahrt 20 genug des 20 bei Yitzchok i da alle sache gesucht geworden in tomat der kern is git darf nicht kicken da rein wie gesagt muss alles gesucht geworden fahrt 20 so auf der pschat ala bucher in der 40 Das heißt, der Bucher hinter der 20, noch mehr in der Dus von den Eltern. Mit Eltern sind ein Beutig, ein und ein. Der Bucher geht darüber, der Gil, ist bei mir dem Museum, es ist sehr allein schon ein Beutig. Ich sage, wir können umkommen zu dem Kern, darf Tag nicht gekommen, der Rimmige. Nur allein ist doch ein Problem. Viele, wenn man weiß sicher, der Kern, es gibt doch ein Problem mit der Rimmige, weil es nur mit Beginn des Gilis, was Robert Bunn und Böhmel Achiu ein.
Aber es ist kein Klau der Sachen. Ich meine, der alle Klur im Besuch von Fahrrad 20. Nur 20 ist was das, das ist der Schiedach. In der Schiedach ist alle Sachen nicht Mishane. Die alle Sachen Mishane, in Mishane, in dem Berg ist schon Schiur, in dem Fahrrad 20. Aber nur 20 ist aber, dass sie du in Juni, für Cheshbeine, Schumayim, du sie nicht kann, der Luchas Mamesh. So, der Luchas bei euch, finde ich, hat Chilab, sie gesucht von Fahrrad 20. Aber später, da war das, sie geht nicht, das Simen, aber die darfst darüber, die machen es das Schiedach, was normal, ich das nicht mumlatz. Sie darf doch auch hassen, die können doch wissen, dass das Schiedach sie nicht. Die können doch wissen. Nur, die 20 darf man machen, muss die 40 von euch. ויתר יצחק להשם מלך רישתק הכור ואיזו להשם את הרב קרישתק ויתר עירו ויפצו וצילאו ויוס אלוהי פשט הזה פרדם תכין שגבית שגבית נגרוש פרוסטם שגבית איזה דרש לציין יור פרד זה גבין דרת סיום זו דרוש נראה שלומדים ועדו. פרד ראי יור זה נשכן ראיו לביה. אבל פרד רצו יור זה נשכן ראיו להירועם. זה חסן גס מתיר, סתם פרד חסן מתיר. היה כאן עכשיו כאן כאן דפניר. אבל זו העניין יפי מסל מנחת, זו העניין המדף יראת ומפי שולטחת, זו מנגן זן שתיב. אבל כפונים, In den 10 Jahren, das versteht sich gut, ich habe mir gesagt, ich kann nicht mehr rein. Aber, also ist es schon geworden, 13 Jahre, hat er noch nicht angerissen werden. Er hat gebeten, ja. Er hat gebeten, das ist Palikum, er hat nicht angerissen. Aber noch 10 Jahre, wo es mir dachte, schon geht, er war in jener Zeit, aber ich habe gedacht, geht, weil man die kennt um zwei Jahre. Aber Kapunen, noch 10 Jahre, wer hat schon ein Platzproblem. Bis 10 Jahre, das ist nicht kein Problem. Das ist kein Problem. Meine darf ich schon beten, aber nicht anlassen. ארסן דחי שזה גזין תזך לכתחיל לרספני שם. וסיבר שממש הפרובלם, נוחצן יור, וזיקן הוא קינדר, אין זה עושה שכן קינדר, ופשט זה דרי בשתבין עמדול ביתן. הוא די צדיק עם זיכן, זיכן דחי שצי ארסן. ועל זה זה נוח מקב מהב ודאי בשלמת. שמשיח את הסך כמו פנדים, כזה שבור כמוסר לצוליסיים של צדיקים. אבל זה צדיקים זה דחי שפספל, תראו זה אם נוסבל לבר דפני שמור, שדאי בשלמת תגיד. יגעת אם דרייבש תרזה כיזל לעזך ומוסתם אוכת באדון, אפילו דגרוי של צדק וסדף נשגורנש, וזה קינדר. קינדר דגרס את הצדק וסדף נשגורנש, יש כאן גלת נשגורנש, אבל קינדר דחי דריינה, ולווי סדוס דרוס נשם. מה תיתן לי בנוי חייל חריר, חולום על השכר בזה בבור מבור נשווה דכון שכן קינדר. אבל יהי דריינה ווי סדק, כזה שבוך מולו לא בעברו, יהי דריינה ווי סדק, דרייבש תבילים, אבל בדרך כלל בלי דרייבש תבילים, זה לא מקינדר. ידוס הכיזל הזה גרס את הצדק וסדף תקי גורנש, אבל אתה מאוד נשכן קינדר? את רוב מספר הזה. דפר הדרי פשטות הזוי גבול לתפילס ונצדיקים ונדורס ומין לימאלס וסחיס ונזייר לתפילס אופן זה גמח לתפילה באיסור דרייס את דאכת הצורה אז המשגת כקינדר כדאי זו מזנער עשן ולטן ובקורך פנדי תפילס ונינס ננה פנדי תפילס מה ידע תדעו גנימן ער עשן בנז אלגנן זכת סקיור נזי שן אלגנן דריין צרון סקיור איזו עוד שכן קינדר אותה אנגריסן ויתר יצחק להשם לנוח אחישתה ככורי, זו בתור אבטו, ויוסו להשם בתר רבקי אשתה. ויתר עיר ויפסו בתפילה, ואז התפר את המוח מספר לגייל. הוא נשאר גיריס. ויוסו לא היא, נספצה ונספצה ונספצה לבין, וכל לשון עשר, ושנפצו בריבי, וחיין ועשר מה נקצת מרצה די עשר, ושנחן נתתנו להתברכם, וחיין נתור זה שקצוין לבין למריב זין ולמאסו נקריש ולגי בלעזו. זו דרש אחידיש בעצם ויתר, בכלל שקולו של תפילה. ויתר זה בשנה סך. נויד אמור לנצח, בוס אותה גמח תסך, ידעו אותה גמח תסך תפילס. כן, אני אגיד סנדר שזה שתי דלב, זה לבלו שם היתר, זה מיינת שכה תפילס, מיינת אנדר הזה. או, את פשטס, אם דאז בא לבטן במילר נפוסק לנוי חכישתוי, אין איש לפשט הזיה תוך כבית, נער עוד כבית, זה איש כבית נגרונש, נער עוד כבית, ער עוד צדק, ער עוד רב, ער עוד בית, זה יקים מסיים ער עוד בית. עותר כבית נופיר, זה איש תעדו, נעד כבית נופיר, סרט כבין תכניק סתר עד אחצך. הנמל דף הזוג פלויני, בן פלויני, אבל אוהב מזוג לנוי חרדמן שתי עדו מיז בן אשר רוזום דנום הזן. ואל זה גמי לנוי חכיש, תראה יותר שגף את הרוזום דנום. אבל כפונים, פשטס את הפשט, אנו ערב גבית לנוי חכיש, תראה,
sie steht dort und gebeten dafür, die Akuri, weil das Problem ist in ihm, das Problem ist bei ihr, hat er gebeten dafür. Er hat kein Problem. Es ist Erlchois, er kann immer andere Wab. Und bei Jus, er Hashem, weil nur er hat gebeten, sie hat nicht gebeten, was er rief ist. Aber der Chazal und Chishu sind Mekabel gewesen. Der Chazal und Mekabel gewesen, אז יש פשט לנוח חישתה כעקור אי וינסלן הזה. ופשט לנוח חישתה, זה רואים את זה בזי מספר, ובלוסי נשתה דרך המגייץ עם הרב, אינו עוד הרב במספר. ואז את הרב במספר, ובי איך עליין דפוך בית, אז אם הוא מפחיר לגרד בזה שאירים, תחת לסנצה דקיזה מקר, דמיין שסימאי בשן, אבל סויף שדוע מזדמן שעליין בית, אין את דוימת דתפילה סחוי לדוס דמרסטה. ידוס דה למסה, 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 in der Farbe Jusa lo yashem alo er gebeten. Nein, aber der Deiker hat er gemacht, das ist er beten. Ist euch bei dem gebeten, wer doch der Kasche bei Jusa lo yu lo yu lo yu lo, muss da kein Pschat finden. Oi, wie die Gemur sagt, in Gewurm und sagen, mit Besuch ist sie, wie sie, mit Besuch ist sie. Nun, ich meinte, ich hat gebeten, nun, ich meinte, ich verkehrt bei dem gebeten. Emes hat gebeten, kakuru i. Chod sich, sie do abwegen, der Chazal, das ist auch gewinn, auch, befragt Farbe, Akaide, תגעת הניש מסנקאי, אבל זה שם פינוך זה הקאי דעת שגעת הניש מזוכר, אבל עדיין כן נחזן הגבין האוקר. אבל פשטס עם אשמי עם פוסי כזה יוצא שגעת כאן פרובלם כי הקור הוא אי. זה אפילו מזוג את הבית עם גבייתן, או בער תוך ניש גבייתן, המזיך את גבייתן אפיר. אבל זה פרובלם לחויר, ניש גבים בעיר, וזה גבים בעיר. הנה את גבולתם קינדר דף כפיניר. אבל על כפון, אם דוס הדור הפושט בד החזל, הבית עם גבייתן, תוך דקה שלו יוצא לא יפרוס, לא יב Und wenn du da schein dem mit viele Sadek mit Sadek mit viele Sadek mit Rosh Fikh Lev Lelo. Da fahr gleich bin sie azach Rebes und ze kimen fi shoshelis und so ums Khisus. So ma extra koel hat viel. Du wer der große Kasche, was mit unem jetzt red mit dem jetzt schein mit Mamsch so bedikim die Geschirr mit jetzt schein. A Kasche alle bringen so rup der besatmo khili amarshal und sishtait. אז הקים דרוש השונה, דף מדוח זיכן, אבל תפיל לער לחיי, דוס את העיקר, דשליח ציבר. עושה המחת הארבט פעם ציבר, אם נרואים, איז אפילו דר בוקי כנוח יועץ זם איתם. אידר עושה אוינס אפילו בן הבלק תשטיב כנוח את יועץ זם, דשליח ציבר דרע במחת הארבט פעם למען, דוס אם נרואים. לעניוניני, אז אם משמיסן, ידוס אום עליהם בבירקס כהנים, ושג זר סקוס ודכהנים דווקי, אבל אום עליהם צלב לנו לשליח ציב דער לך ראית, ושרגע דכוח ודכהנים. הכפונים, ידף לנו זיך נער לך ראית. עבדם מזיך תוך את השייני קול, וחילי מריץ על הכול, וחילי עובר. הזדקה שאיז, שתי איתם, מכן נמן הבלשי, ואיינו עוסקים תפן השווח השטיב. אין איינו עוסקים תפן ה... איינו עוסקים תפן יופס חיסור, ותפן השייני שטיב. is steit verkehrt verbringen für beim kampf über der chive und dem ende statt der chive was er bei sich zerbrochen nicht der antige über der chive fühlt sich ganz einmal schon groß aber amol aber chive irgendwie zerbrochen bei sich ganz sich gefühlt das sehr groß wie der rebschkin is ende statt sind einmal aber chive ich verwut du seit mir verkehrt der chive sadik mit sadik besser für der chive sadik groß stimmt doch schon wieder Der Hagav zog mal an Monoch von Rav Shteimer, da der Tzadikim zum gesucht. Und gelacht auf dem, als er sagt, warum wir nicht auf den Schrank nehmen in Ponovitsch, weil er Kind von der Schwache stieb. Und der Imu ist auf den Schrank nehmen in Bet Jakob, weil er Kind von der Schwache stieb. Und er hat gesagt, nein, der schönste Yeshiva ist in Chadum, darf man nehmen von der schwachste Stieber. Dort ist es hin. In der Erwartung kann es auch eine Jüdischkeit, ob sie stießen mit der Wohnung, das sind nicht der Rateur, sie kriegen der Rateur. Je, wenn die Nein im Schrank jetzt in der ganzen Linie, und Zadik hat sich schon geschlungen auf dem, aber verahnen alle Sorte Kinder. Akapunem, Ich wusste Pschat von ihm. In der Rämmen sie ist, mit Reden bei der Kimi die Geschirr mit der Schöne. A ganze Wikiach, der Rebbe Meilich mit der Größe Tal mit der Opsch zu Hof. Und der Rebbe Meilich alt in der Schraft zu Haus klu, er hat schwollt an der Opsch zu Hof in der Chabir, weil er sei jachsen. Und der Rebbe Meilich kassei der Rettler gegen Gabe, gegen Pnies, Gabe mit Pnies. In der Opsch zu Hof, in der Bespruch am Jechessis, hat man schwollt an. Wie soll gewein, wo ist mir noch schildig, als ich bin er jachsen? In der Gesehen sind Schiefer und Lebertraum angenehm. Weil die Kinder der schönste Mischpuche, der größte Geschreuen ist, der größte Mischungen, am Ort Gabe ist gar nicht wert. Wie lo mir gewähnt, a Ramad an der Geschreuen ist, a Aili ist an der Schumme, wenn er so immer schreibt, nie verkehrt, kol abud und nachher werden. Die kriegt mich mal schon und meint. Wie immer sehe, ich tue die Masse für Obstzuf, muss alles, was ich empfinde, ist verzeihend, der Rebbe, ich rede schon Rebbe, Bechili,
אז הוא צריך לשאול אותו גם מדרפר ושסבר, אני נהיה מדרפר, פגס מביאות גייסן, איך נגוש צדיקים, עצמו ספיקופ. הם עושה זה כימן של פר ושפר, מישהו גייס. אבל פה הם עושה ימר גבין נשכם, משפוך מייחסס, אין דרופ שתתור זה יחס זן יחס, נוגזוק נים הכי תני יחס, ואיזה חשגת כאן יחס. אבל תגזוק דיקר יחס עצמי. אַ דאָס צו געזוק, דאָס דינג ווי דאָ צו זאַן שטודיעט געוואנט, איך גיי דאָ שטייט אַ חידן אַ פּאַרצוס, אין אַ פּריך דע קערך אין וויל אין אַ פּראַב דאַ גאַנצע נאַכט, ניק לב ניסט און אַלץ, וויל אין וויל צווער שו, איך שפּייט דאָ טרינקט אַ ביסל ברונף פון טראכטער, נו, אַ ביסל ברונף פון איז אַ חמיר נאָך אַ זבקים אין אַ ביסל. רוב שיס דאָ אידע איז דאָ נפטול. אין אַ שטייט אַ מול אויף אַ פּאַרצוס, נאָך אַ מולדוס אַ מולינץ, אַ וויל טרינקן ברונף. דער מאנס איז אין טאַט, זיי זענען אויף זיך צו פארגעטן דאַ פּטיט. שטייט מחית בגדם לאף מיחס אפשאת זה זה עבד בדרך כלל יחס בדרך ברמאי לתזוק איז אמס אז אז ברנג גאב דפר אז גפס קונט אסי בסר דבר צ'יבה אי בסר ודרה בשכינט דרים צרבן ג'ינק אבל צ'יבה או תקת בגדים ועל הנשקים פן הרבי ששתי איזה הריבה רגן מן אלמן עד היום איזה אלמן הריבה אובר עבד יזדו דר סוד פן דם צדק וסוד צייכן in nem de ich so verkehrt wie der obsch zu hakim de du was de ich es bringt ihm noch mehr anives is kein gott de ich es bringt ihm noch mehr anives ich hitz in dem ot doch das gesuves avade besser sein da fahr be der klar pe jog nehmen bei der tfil des rabbe sche kinder was man gewiss ist na nur ihm das nebur nicht bei sich in ems auf da schem in dem sie sicher das gesuves no das no plus nicht kann ins ob du stak ich hitz gile be der klar der bei mein das nicht das okay der Pfarrer Bischof Janne war 80. Aufnehmen. Das ist das, was ich gedacht habe. Kein Sömer, was ich angehe, was ich sage, der Bnei Yisroel. Der Kai kann aber nicht mehr von Barschem Tov. Als der Bnei Yisroel verstehen, der Jöma Meiches, der Jiches, das fordert etwas. Ich weiß, Janke, wie das am Achmaa. Aber für der Bnei Yisroel, die selbe Werte, die du am Kuschen gegeben. Und da habe ich den 11. Tag hier. Wir sind aus dem Fischer, der alle in Juni. קוס חסו אסיו גן אלייני, נצח חסו אין תוסייני גאולי נריף את צורס מדערב אסו דערב אסו נעשו. אם פה יגול איזה אלייני ואלייני, נצח על מלכס בייס השם. נזוי חזן, נזכיס פין דאוס הגדוי שם פין דאימוס, ונזוי חן צחפירם בסניס בקדישה. אין אז אתה כזה בריף כאות פשטלן, אז אתה פין זן גיט עבדי ולתוכת, ונזן גיט עבדי ולתוכת, בצדקי ומשפטי וחסד ורחמם, נזוי חן צגולפם ומתגייפם גזין פרמוס המחס, ונגולפם ומתה לגישייס.